תודה רבה, תודה, דן עבדי. שלום רנת. שלום וברכה. היום אנחנו מדברים כמו לא על הלוויות, אלא על הלוואות, ואפשר לעשות שופינג גם לעניין הזה. צריך לעשות שופינג. אז קודם כל בוקר טוב לכל מי שיצא. דעת אבל איפה הבעיה? למה אנשים לא עושים שופינג להלוויות? למה? הלוויות. יום, מה יהיה איתך? לא יודע, אולי אני מותר. הם לא עושים כי הם כל כך שמחים שהבנק מסכים לתת להם הלוואה. נכון. שהם בכלל לא בודקים אופציה. יופי. קיבלתי את הלוואה, הכל בסדר. אז אני שמחה שנגעת בנקודה הזאת, כי צריך באמת לשנות את המודעות בארץ בכל הנוגע להלוואות. כל הלוואה, גם באוברדרפט, נקראת אשראי. הבנק מתפרנס מלתת אשראי. הוא מוכר לנו כסף. לא סתם הרבה פעמים מציעים לכם הלוואה, תקחו מהבנק הלוואה, כי הבנק מתפרנס מלתת לנו הלוואות. לכן מבחינת הבנק, תיקחו כמה שיותר הלוואות, רק תשלמו אותם בזמן. עכשיו, איך אנחנו עושים שופינג? בואו נחלק את זה לשתיים, למען אלו שצופים בנו כדי לעשות סדר. אחד, כשאתם עומדים לקראת לקיחת הלוואה, כלומר לקראת לקיחת אשראי, והחלק השני יהיה למי שכבר היום לוקח אשראי. אז מי שרוצה לקחת הלוואה, שופינג. להרים טלפון לבנק. קודם כל, יש לא רק בנקים, גם חברות אשראי. אני קיבלתי אתמול טלפון מחברת אשראי של כרטיס חיצוני. שלום, יש לנו מבצע מדהים. בוא, קח 100,000 שקל בתנאים מטורפים. 20%. לא לקחתי. אז נכון, זה חברות אשראי, זה בנקים, לא נדבר על השוק האפור, לא נכניס זה בכלל לאפשרות, אל תעשו את זה. ממש לא. אבל תראו, צריך להתייחס לנושא הזה של ריביות, ואנשים מאחר והם לא מבינים בריבית, הם אפילו לא יודעים מה לשאול. אז בואו נעשה את הסדר. יש באמת הלוואות בנקאיות שהבנקים נותנים אותן. תמיד, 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 כשאני לוקחת הלוואה, גם אם זה אוברדרפט, אוברדרפט אגב זו הלוואה הכי יקרה, לא ניהלתי עליה מסע ומתן, לא הגדרתי מראש כמה אני משלמת, כל חודש, כמה זמן, כמה ריבית וכן הלאה. תמיד, תמיד אני שואלת כמה ריבית אתם נותנים לי. עכשיו, אם מספרים אתכם בפריים פלוס וכן הלאה, ולא ניכנס שוב ונסביר מה זה פריים. אז מה להגיד להם שרינת אמרה? להגיד להם, בשורה התחתונה, כמה ריבית אני משלמת. זה יכולה להיות ריבית קבועה, זה יכולה להיות ריבית משתנה. כמה יוצא לי? 5%, 6%, 12%, 13%. ראיתי אנשים שגם משלמים 18-20%, זה מטורף. עכשיו, אני מדברת גם על אנשים עם מאות אלפי שקלים. הלוואה טובה שהרבה מאוד בנקים נותנים היום זה עד 50,000 שקל, בסדר גודל של פריים פלוס 1, פריים פלוס 2. עכשיו, כמה זה? שזה יוצא 5-6%. אם הפריים היום עומד על 4%, פריים פלוס 1 זה 4 פלוס 1, 5%. אז שם צריך לשאוף לפריים צריך פלוס 1? צריך לשאוף לזה, כן. עכשיו, אני רוצה לתת כלל מאוד חשוב. כשאני לוקחת הלוואה מבחינתי, לא משנה לי מי נותן לי את האשראי, איזה בנק. אני רוצה מי שמוכר לי את זה הכי זול. ולכן אני תמיד אעשה שופינג. תמיד, תמיד נשאל כמה ריבית, ולעולם לא נקבל את ההצעה הראשונה. למה? כי הבנק שנמצא בצד השני, כמה שלמעשה אני אשלם יותר, הוא ירוויח יותר, נכון? כמה לא, גם אנחנו צריכים להכניס לראש של האינטרס שלהם גדול יותר. נכון. אנחנו נורא שמחים שמשרים לנו אוברדרפט, שמשרים לנו הלוואה, אבל האינטרס שלהם הרבה הרבה יותר גדול. נכון, אבל בוא ניתן באמת כמה כללים. אחד, לכל מי שיש קופת גמל, קרן השתלמות, הרבה פעמים בתי ההשקעות וחברות הביטוח נותנות את האפשרות לקחת הלוואה על חשבון אותה קרן השתלמות, שזה הרבה פעמים משתלם. כי בקרן השתלמות יכולים לתת לנו, לדוגמה, פריים פלוס 0.5%. פריים היום אמרנו 4%, אז 4.5%, זה יוצא 3.5%, שזו הלוואה מאוד מאוד זולה. אז שווה לבדוק את זה בחברות הביטוח, כמה הם נותנים. הזכרת את הנושא של הלוואות חוץ-בנקאיות. שזה הלוואות שהן לא בבנקים עצמם, אלא בכרטיסי אשראי וכן הלאה. בדרך כלל שם הריביות הן הכי יקרות, הכי גבוהות. תמיד אנחנו שואלים כמה זה עולה. עכשיו, לאלה שכבר לקחו הלוואה, מה שהייתי שמחה שיעשו, ירימו טלפון לבנק, שלום, אני בוחנת כמה אפשרויות כרגע, כמה אני משלמת על ההלוואות שלי. ההלוואה או כמה הלוואות, מה עם הריבית? תמיד תמיד עדיף למחזר. עכשיו, אפשר בכל נקודת זמן, גם אם לקחתם את ההלוואה ממזמן, וכבר לקחתם אותה בכל נקודת זמן אפשר למחזר, העמלת פירעון עומדת על סדר גודל של 60 שקלים, אבל, כן. ולקחת הלוואה אחת גדולה בריבית נמוכה. זה אפשרי באותו בנק אפילו, רק לנהל מסע ומתן. אבל את מדברת על אנשים שיש להם כסף, שהבנק מוכן ורוצה לא, לתת להם... לא, אני מדברת עלינו שאין לשל... להם. אדם אנשים... שאין לו והוא נמצא במינוס עצום לא בבנק שלו, לא יקבל בבנק אחר? בוודאי. מה שהרבה פעמים אנשים עושים, הרי יש להם אוברדרפט מינוס, אוקיי? ויש להם גם הלוואות. הבנקים היום נלחמים על משקי הבית, הם רוצים לגייס כמה שיותר לקוחות. לקוח שמעולם לא היה לו הוצאה לפועל או עיכול על החשבון. נחשב לקוח מאוד. ובסך הכל הוא צורך הרבה מאוד אשראי במשך שנים, אוקיי? הולך ועושה שופינג, אומר כרגע יש לי אשראי בגובה של 100,000 שקל, 150,000 שקל. יש איזושהי אפשרות שבמידה ואני אעביר את החשבון שלי אליכם, הוא צריך להביא 3 חודשים אחרונים, איזה אשראי תיתנו לי. עם ההצעה הזו הוא הולך לבנק, לא צריך להתבייש מזה שאני לוקחת את הצעות. שככל שאתה משתמש יותר בכרטיס האשראי, אתה מקבל אשראי יותר גדול. אצלנו זה עוד לא עובד ככה, נכון? אצלנו זה לא עובד בכרטיס האשראי. יש דבר שנקרא היסטוריית אשראי, שבודקים את יכולת ההחזר שלך. לא, אבל בודקים כמה אתה מוציא. אם אתה הולך ועושה קנייה מאוד גדולה בכרטיס האשראי בארצות הברית,
אתה מגדיל באופן אוטומטי את האשראי שאתה מקבל. בארץ זה לא עובד ככה. בארץ זה לא עובד ככה. לא עובד ככה. אבל באמת, הגיעו לאנשים שיש להם מאות אלפי שקלים רק בהלוואות, והם מגיעים, נכנסים לבנק מתוך תחושה של נחיתות ושל חוסר ביטחון, וזה לא נכון. מכיוון שאני שולחת אותם לבנק, לנהל מסע ומתן, אנחנו צורכים אשראי בסדר גודל של 100-200 אלף שקל. תנו לנו את ההצעה הכי זולה שלכם, אנחנו נכבד כל החלטה. טוב, למי שלא לקחו כנראה הלוואה בזמן, ונמצאים עכשיו בפירוק, היום מכירת חיסול בקיקה, שלום מלון.